הידעתם שתזונה נכונה יכולה ממש לשמור על ראייה חדה? אז בואו נבין בדיוק מה הקשר. זה אולי יפתיע, אבל העיניים שלנו הן לגמרי חלק מהגוף. לכן, ראייה טובה מתחילה בבריאות כללית. מרגישים עיניים יבשות? אז דעו ששתיית מים מספקת שומרת על איכות העין, וזה חיוני לראייה חדה. תזונה היא קו הגנה חשוב. חלבונים בונים את רקמות העין, ועלים ירוקים עשירים בנוגדי חמצון. ואסור לשכוח את הכתומים. גזר, דלעת ובטטה מלאים בבטא קרוטן, שהופך בגוף לויטמין A, ממש דלק לראייה. אז ממה כדאי לצמצם? מזונות מעובדים וסוכר. אלה עלולים ליצור דלקתיות שמשפיעה על כלי הדם העדינים שבעיניים. חשוב לזכור, אם מבחינים בשינוי כלשהו בראייה, ישר פונים לרופא. ובדיקה תקופתית היא כמובן המניעה הכי טובה. רוצים תוכנית אישית? איש מקצוע בתחום התזונה יכול להתאים תפריט במיוחד כדי לחזק את הראייה. אז זכרו, מה שעל הצלחת משפיע ישירות על מה שרואים. שמרו על העיניים שלכם. הרבה בריאות.